אנחנו לומדים מספר חזון עובדיה, הלכה בהלכות שבת, לעילוי נשמת הרב שמריהו יוסף חיים, בן יעקב ישראל קניבסקי, זכר צדיק לברכה. אז בהלכות שהייה בשבת, אז למדנו שמותר להניח סיר על האש, בתנאי שעשו גרופה וכתומה. שלא יהיה מצב, שיהיה לו סימן שבשבת לא ישחק עם האש. אז למרות שמותר להשאיר לפני שבת על האש, באופן שיש פלטה, להשאיר תבשיל שיתבשל, אבל אם, ולמדנו עוד הלכה שאסור להטמין, למדנו על ההלכה הזאת שאסור להטמין, בעצם כבר הזכרנו את זה גם שבוע שעבר, אסור להטמין את התבשיל בערב שבת בדבר שיוסיף לו חום. דבר שמוסיף לחום. יש דברים שהטבע שלהם, כשהם עוטפים דבר חם, אז הדבר הזה, אז זה גורם שהחום מתגבר. זה לא רק שומר חום, זה מגביר חום. אבל דבר שלא מוסיף חום, מותר לעטוף איתו. דוגמה מגבת. אבל כשהדבר נמצא, כשהסיר נמצא על הפלטה, עכשיו אם אתה שם את המגבת מעל, אתה עוטף לגמרי את הסיר, אז עכשיו העטיפה הזאת, למרות שבטבע שלה היא לא מוסיפה חום, אבל כיוון שיש פה את הפלטה, שהוא זה שמוסיף חום, אז עכשיו כששמת את המגבת, זה עוזר להוסיף חום. אז יהיה אסור לשים, לעטוף לגמרי עם מגבת. כן, אבל יש לך, אתה צודק, אבל חכמים אסרו הטמנה, כי זו פעולה שאומר, שמוסיפה חום, אז חכמים חששו שבן אדם יבוא להוסיף חום עם האש. אבל הוא מביא שיש מתירים והמנהג להקל. המנהג להקל שכן לחסות עם בגדים.